פעילות ופעילי הליכוד ולכל מי שנמצא כאן. יש כאן הרבה חברות, תודה רבה שהגעתם. כמובן שלפני שאנחנו מתחילים לדבר על הבחירות, אני מבקשת לשלוח חיבוקים וחיזוקים מכולנו על הביטחון לתושבי הדרום שעובדים בגבורה. שעומדים בגבורה אדירה אל מול התקופות הטרור. תודה לכם. יש כאן תושבות הדרום? תודה. מצדיעים לכם. תודה רבה. כולנו מצדיעים לכם. כולנו אוהבים אתכם. אתם עומדים בגבורה אדירה אל מול התקופות הטרור. עמידתכם האיתנה, סמל ומופת עבור כולנו. חברותיי, אנחנו נמצאים במערכת בחירות גורלית. אולי הגורלית ביותר בתולדות ישראל. בעוד פחות משבוע, כל האזרחים יצאו לקלפיות ויבחרו בין שתי אפשרויות. ממשלה ימנית וציונית חזקה, בראשות ראש הממשלה בנימין נתניהו, והליכוד, ליכוד חזק.